אישי ראש הממשלה, מר בנימין נתניהו, תרשה לי קודם כל להודות על דבריך החמים, גם בערב פתיחת הוועידה וגם הערב. ריגשת אותי מאוד. אני רוצה להגיד לך, בדרך כלל דברים טובים על אדם שומרים למחר, בעיקר בוועידת המחר. אתה אמרת את זה היום בצורה נוגעת ללב. תודה לך מקרב לב. אני גם רוצה להודות ליושב ראש הנהלת הסוכנות, נתן שרנסקי. הוא הסביר מדוע חגגו את יום ההולדת ה-90 שלי. המטרה הייתה להראות לכל אלה שלא מאמינים בישראל, שאם מישהו רוצה לחיות עד גיל 60 וגם אחר כך, שיבוא לארץ הדמוקרטית ששמה ישראל, העניין מובטח. ככה שהוא ביקש ממני לחכות 90 שנה. נשיא האוניברסיטה העברית, ידידי מנחם בן ששון, לישראל ולאבי, ששניהם נתנו את התוכן ואת המסגרת לוועידה הזאת, לאהרון פרנקל, שהיה נשיא הכבוד שלה. גבירותיי ורבותיי, בתום יומיים אינטנסיביים של דיונים מעמיקים, מליאות, שולחנות עגולים, כיתות אומן, פאנלים מרתקים, כולנו, אני חושב, נרגשים, ואני בתוכם. בראש ובראשונה, משהתרחש כאן חשיבה משותפת ומעוררת השראה. תודה לכולכם. Thank you all for coming, for partaking, for contributing, for really demonstrating the greatest thing of Israel, which is inspiration, hope, and peace for all the people with us, near us, around us. And שמחתי מאוד שראש הממשלה אמר שהיינו פעם ארץ זבת חלב ודבש, עכשיו אנחנו גם ארץ זבת חלב, דבש וגז. אני שמח שזה בסדר הזה. אילו זה על ההפך, אני לא יודע מה היה קורה לנו. מפני שזה שהיינו רק דבש וחלב, יכריח אותנו לחיות על מוחנו. ובמרכז הוועידה הזו עמד המוח. אפשר היה להיווכח מה המוח של ישראל כבר יצר בתחום המוח. אני מודה לכל המדענים. יחד נוצרה כאן תנופה של מחשבה. תנופה ממוקדת במטרה אחת, עיצוב מחר טוב לכולם. האווירה הנפלאה שיצרתם יחד במהלך הוועידה היא זו שאפשרה זאת. היא אפשרה חשיבה מקורית, הפריה הדדית, סיור מוחות יצירתי, ואלה התגלו כאן בשפע, גם מצד ישראל וגם מצד האורחים. זה היה מפגש של התרגשות אינטלקטואלית. ברצוני לשאת תודה מיוחדת ללמעלה מ-2,000 אורחים שבאו לירושלים מרחבי תבל. I want to thank particularly the 2,000 people who came from all over the world to partake in this convention and have shown a support and interest and contribution in Israel, which is small in size and great in hope. אנו מכירים את תרומתכם לחשיבה המשותפת, למפגן התבונה שהתחולל כאן בוועידה, לאווירה הנפלאה שהיא נטולת ציניות וקדושת פרגון. לזה התגלו כאן שותפים רבים. כל אחד ואחד שנכחו כאן ושסייעו לעצם התקיימותו של המפגש הגדול הזה, ראוי לחוש שהוא שותף מלא לאירוע
מיוחד במינו זה. כן גם רבבות אנשים בארץ וברחבי העולם שעקבו אחרי דיוני הוועידה בערוצי התקשורת שנפתחו כלפיה. זו ועידה שמחזקת את האופטימיות שבנו, גם שבי. ניסיוני לימדני כי להיות אופטימי זה בעצם להיות אדם מעשי ואפקטיבי. אין לטעות. דרכנו למחר, אל מחר טוב יותר, יהיה זרוע גם במכשלים קשים. המכשלים אלה לא יצרו את מהלכם של מוחות סוערים ואנשים מסורים ונפלאים כמו אלה שהתקפצו כאן בוועידה הזאת. היו כאן ממיטב המוחות שבעולם. תרשו לי לומר בנימה אישית, כאחד המשתתפים, זו הייתה חוויה אינטלקטואלית בלתי רגילה. הוועידה מילא בגאווה את ליבם של אוהבי ישראל, יהודים ושאינם יהודים. הדיונים האיכותיים, רמת הדוברים, השיח המקורי שנוצר כאן בתוך כותלי בנייני האומה, שיקפו את הפנים האמיתיות של ישראל. הם הוכיחו את האטרקטיביות שיש בישראל. הם חשפו איכות, אכפתיות, שאיפה לתיקון עולם, מושתת על מחויבות ללא שחצנות. חשבתי בלבי, הנה ישראל ניצבת מול אויבים, השואפים בדרכים שונות ליצור דה-לגיטימציה של מדינת היהודים, דה-לגיטימציה לעצם קיומה. ועל רקע זה אנשים מצוינים גם מתלבטים כיצד ניתן להתמודד מול תופעת הדה-לגיטימציה הזאת. רבותיי, הוועידה הזו נושאת ברובה אסטרטגיה מנצחת נגד לגיטימציה. כל כולה זו ועידת של לגיטימציה למדינת ישראל, לעתידה, לכוחה, לדרכה, לפניה. כי היא מקרינה את עוצמת הידידות כלפי ישראל, כי מבטאת את גודל המחויבות כלפי ישראל, כי חושפת את עוצמתו של העם היהודי. כי מוכחה עד כמה אנו חסונים, עד כמה אנו מעוניינים לעודד ולעורר את מיטב המוחות, לגוש, לאתגר, ליצור, לחדש, כי זה סודו של עם חפץ חיים. עם חפץ חיים, רגליו נטועות בעבר העתיק, ועיניו נשואות אל המחר המלהיב. עם שהחזון המוסרי של נביאיו לא פסק מלהדהד באוזניו, ושחידושי המדע והטכנולוגיה של בניו אינם פוסקים מלהצית את דמיונם. מול אויב המרים, נגד אויבי המרים של ישראל, יש לנו הרתעה פיזית. אין לה כל ראש בחשיבותה גם של הרתעה אינטלקטואלית. כוחנו ברכנו המוסרים, בחופש הדעה, בשוויון האדם, בנועזות של ראייתנו את העתיד, וכאן גם ראש הממשלה פרש בפנינו חזון מרתק. אל נקל ראש לתרומה העצומה שיש לה התוועדות גדולה כזו למעמדה של ירושלים, של ירושלים, כאן היום פתוח, מדעי ורציני, וגם לכלכלתה של ישראל. ראשי תאגידים בינלאומיים, שחלקם באו לישראל בפעם הראשונה בחייהם, שהתארחו בוועידה הזו, למדו מכלי ראשון על הפוטנציאל העצום הקיים בישראל, על הגאונות של הממציאים שלנו, על רוח החדשנות שלהם,
על היוזמה הבלתי פוסקת של צעירי ישראל וותיקיה. הוועידה הזו אינה רק ועידת הסברה, היא גם ועידת הסברה בימי טובה. היא אינה רק הזמנה נפלאה עבור התיירות הישראלית, היא כבר נהנתה במידה רבה. הכינוס הזה הוא גם גייס מעולה של רצון טוב להשקעות במדינת ישראל. ידידי היקרים, אנו נשמח לסייע גם לידידינו וגם לכאלה שאינם כל כך ידידינו. אנו מתפללים כי אלה שאינם ידידינו היום יהיו ידידינו מחר. הוועידה שלנו הוכיחה כי העם היהודי מבקש להתקבץ תחת קורת גג אחד כדי לדבר ברוח חופשית גם על אנשים שהם בלב הזהות המשותפת שלנו וגם בנושאים שהם בלב הגורל המשותף שלנו. הוועידה הזו הוכיחה שניתן לדון על כך באופן כן, חופשי ופתוח. שניתן להוסיף ולחזק את הסולידריות החברתית והרוחנית, שניתן לחזק את תחושת הערבות הדדית המשותפת לכולנו. בוועידה זו ניתן היה לחוש ולהבין כי למרות השוני שבקרבנו, המשותף לנו, הוא המכריע באמת. אורחים יקרים, אני מבקש להודות לאוניברסיטה העברית שהעמידה לרשות הוועידה את משלביה פורצי הדרך. תודה לך, נשיא האוניברסיטה, שנבחרת פעם שנייה, ואתה כל כך ראוי לזה, מנחם בן ששון. תודתי עמוקה לחברי המטה המבצע, בראשם ישראל מימון, שסיכם את הוועידה במספר מילים, שהוא יושב ראש הוועידה, לאבי גיל, מנהל התוכן, שבשרבית ניצוחו עיצם את תכניה, רעיונותיה וסדר יומה של הוועידה. זו הייתה הוועידה העשירה ביותר של רעיונות שאני יכול להעלות על דעתי. לצוותים שעבדו מסביב לשעון, למתנדבים, לאומנים, לסטודנטים, לאנשי ההפקה, לאנשי הביטחון, תודה לכולכם, להתראות בשנה הבאה בירושלים שלנו. תודה וערב טוב.